ואנחנו רוצים לתאר את ההגות של הרמב"ם, את התמורות ההגותיות שהרמב"ם מחולל. אני רוצה לדבר על 3 מרכיבים, שאני חושב שמכילים באופן בסיסי את כל המהלך. שכל אחד מהם, אגב, הוא תמורה משמעותית ממה שקדם לרמב"ם, ודבר שני, הוא מייחד את לב המהלך של הרמב"ם. אני אומר, שוב, כשאנחנו מטפלים בהוגה, בהגות או בזרם מסוים, צריכים לשאול 2 שאלות. אחת זה, מה היא מחדשת? מה היא מוסיפה בשרשרת הדורות האלה של תולדות המחשבה היהודית? מה משתנה כאן? ודבר שני, כמובן, האם השינויים האלה לוכדים את לב המהלך? וכשאנחנו חושבים על הרמב"ם, אני רוצה לדבר באמת על 3 מרכיבים. המרכיב הראשון זה שינוי בשאלת האלילות ומושג האלילות. אני רוצה להסביר אותו, ואחרי שאני אפרוס את 3 המרכיבים האלה, אנחנו נטפל בכל אחד מהם בהרחבה. אבל התמורה הראשונה זה שינוי במושג האלילות. צריך להבין מה פה הרמב"ם עושה. בעיית האלילות, איך שהיא מתוארת לנו במקרא, כבעיה קשה, יהודים כל הזמן שומרים מהנביאים, היהודים הולכים לבמות, עובדים את הבעל, את העשרה. היא מתוארת כמצב עניינים שבו האל הזר, הפולחן הזר, מאוד מפתה, ויש חטא של הליכה לפולחן זר במקדשים הזרים של האלילות. אגב, בתקופת חז"ל כבר אומרים שיצר הרע של האלילות, של עבודה זרה, כבר לא קיים. יש לנו אפילו, אגב, אגדה תלמודית, איך אנשי כנסת הגדולה, אלה החכמים הראשונים עוד מבית שני, תופסים את יצר הרע של עבודה זרה, שיוצא כגור, גור הראיות מתוך המקדש. אגב, דימוי מאוד מעניין, שיצר הרע של עבודה זרה נמצא אפילו בתוך הקודש עצמו, והם לוכדים אותו, נועלים אותו בחבית יצוקה שממנה הוא לא יוצא. בעצם הם מתארים את העובדה הזאת שבעצם אין כבר בעיה של עבודה זרה כמו שבמקרא תארו אותה. יהודים לא הולכים בהמוניהם לעבוד בפולחן, נגיד, של האלילי של העולם היווני-רומי. זאת לא בעיה, בעיות אחרות. אבל האלילות כאתגר היא לא אתגר. זה מאוד מעניין. הרמב"ם מחיה את המאבק באלילות. בשבילו שאלת האלילות היא השאלה. אבל לא בגלל שיצר הרע של עבודה זרה חזר ונאור, והנה עכשיו עוד פעם יהודים הולכים לעבוד לפולחן. זה בגלל שהוא מגדיר את האלילות מחדש. וממילא הוא גם פותח נגדה חזית. מהי ההגדרה של האלילות מחדש? הוא אומר הרמב"ם, תראו, הבעיה החמורה, שהיא יותר חמורה מפולחן של איזשהו פסל באיזשהו מקדש, זה הדימוי הפנימי שיש לאדם על אודות האל. לאדם יכול להיות, אדם שיושב על ידך בבית הכנסת ומתפלל, יכול להיות לו דימוי אנתרופומורפי, מואנש של האל. לרוב זה זקן, לרוב הוא יושב על איזה כיסא הדור, איזה דימוי מלכותי רחום, אם נרצה, שבו האיקון, הצלם, במצב העניינים הזה, בעצם הוא כבר לא צלם מוחצן, הוא מופנם לתוך ראשו של המתפלל. והרמב"ם אומר, האיש הזה, שזה לא מעט ממתפללי בית הכנסת אולי, בפוסטת איפה שהרמב"ם מתפלל, הוא יותר גרוע מעובד עבודה זרה. כי אצלו הצלם כבר נמצא, אם נרצה, בפנים, בראש. הוא כבר לא סימבול, אתה יכול להגיד, אדם עובד לצלם, זה רק סמל לישות מופשטת, כמו אגב שלא מעט מעובדי הצלמים או הייצוגים החזותיים בתולדות הנצרות כך מתוארים. אומרים, אנחנו לא מתפללים לצלם, אנחנו רואים בצלם איזשהו ייצוג
להוויה יותר מופשטת. אבל אם הצלם הזה, אם האיקון הזה נמצא בראש, הוא כבר לא ייצוג סמלי, הוא כבר הדימוי של האדם בראש, שיש לו בראשו של האל. והמלחמה בעבודה זרה זה, הייתי אומר, הניתוץ של הדימוי הפנימי, של האיקון המנטלי של האדם, של דימויו של האל בראשו של האדם. לשם הייתי רוצה, הקנאות או הלהט האיקונוקלסטי מופנה, האיקונוקלזם במובן של המלחמה בצלמים. באמת שהרמב"ם מגדיר מחדש את בעיית האלילות אל תוך האיקון המנטלי, ובזה הוא מפנים אותה בשני מובנים. היא עכשיו כבר לא בעיה של הדת האחרת, של האל הזר, היא בעיה שנמצאת בתוך הקהילה עצמה. יכול להיות שאדם שמתפלל על ידך הוא חמור מעובד עבודה זרה, עדיף שהוא לא יתפלל. הוא מתפלל בעצם לאל זר שנמצא בראשו, והוא גם מופנם לתוך תודעתו של האדם, ומתחיל מאבק חזית חדשה באלילות, שבעצם היא נגרמת בגלל שהרמב"ם מגדיר את בעיית האלילות מחדש. ואתה שואל את עצמך, זאת שאלה שתמיד נצטרך לשאול, מה כל כך מטריד אותך אוקיי, אדם, הנה, תשאל יהודים מאוד טובים, אגב זה אחד הסיבות להתנגדות מאוד עמוקה לכתבי הרמב"ם בהקשרים קהילתיים אחרים. כן, ב-1232, כמעט 20 שנה, קצת פחות מ-20 שנה אחרי פטירתו של הרמב"ם, מתחולל פולמוס אדיר על כתבי הרמב"ם בפרובנס, שבהם אגב מחרימים את מי שקורא את ספר המדע במשנה תורה, מי שקורא מורה נבוכים, מתפתח מאבק תרבותי אדיר, אלים, חוצה גבולות על מורשת הרמב"ם. אחד הפריטים בוויכוח הזה נוגע לטענה שהרמב"ם אומר, מי שמגשים את האל, דהיינו מי שחושב על האל במונחים גשמיים, הוא מין, אין לו חלק לעולם הבא, זה הוא כותב במשנה תורה. בעצם, אבל יש לנו הרבה יהודים פשוטים שמקפידים כקלה כבחמורה וכל חייהם חיו בנאמנות אדירה למסורת, שיש להם איזשהו דימוי של האל בראש, אגב אפילו יכול להיות שהם לא נתנו עליו את הדעת. כן, אני אומר לעצמי, אני לוקח את סבי וסבתי זיכרונם לברכה, יהודים שבאמת מקפידים בכל דבר ועניין, מה היה הדימוי של האל בראשם? לא ברור. יכול להיות שלפי הרמב"ם הם גרועים מעובדי עבודה זרה, וזה אומר את הדבר הבא בעצם, שלפני שעושים את הפעולה הדתית, צריך לברר מה המושא שלה. ויכול להיות שאתה עושה פעולה שהיא לגמרי בתוך תחומי ההלכה, ואתה נהיה יותר גרוע מעובדי עבודה זרה, כי אין לך את המושא הדתי הנכון. וכמובן, הייתה לעמדה הזאת התנגדות מאוד חריפה, שהיא מובנת. זאת אומרת, הנה, יש פה עולם שלם, אם נרצה, של עדיקות או חסידות פשוטה, שעכשיו הוא מוגדר כאיזה אפיקורסות, מינות נוראה גרועה מעבודה זרה. זאת אומרת, מה מפריע לרמב"ם בכל העניין הזה? וצריך להבין שפה, מה שמניע את המאבק בהגשמה במשנת הרמב"ם, זה שבכל פעולת הגשמה, יש בעצם עבודה של האדם את עצמו. כי מה זה אנתרופומורפיזם? מה זאת האנשה? האנשה זה מצב עניינים שבו אתה מדמה את האל במונחים אנושיים, כמובן בצורה יותר מוצלחת, איזה מין ייצוג יותר מוצלח של האנושי, אבל בסופו של דבר האדם עובד את עצמו. יש קשר, אם נרצה, ותסלחו לי על הלעז, על הלועזות, יש קשר בין אנתרופומורפיזם לאנתרופוצנטריזם. דהיינו, יש קשר בין האנשה של האל לבין התפיסה שהאדם הוא מרכז היקום. כן, קסנופנס אמר, אם לסוסים היה אל, הוא היה נראה כמו סוס. אנשים, זאת פרויקציה, בעצם זאת לא עבודת אלוהים. לכן לרמב"ם מאוד מפריע בעיית ההגשמה והאנשה, ובזה, כמו שאמרתי, הוא מגדיר מחדש את בעיית האלילות. פותח איזה מין חזית אדירה. זה אחד ההשלכות המעניינות של המהלך הזה. וזה דבר שיטריד את כל ההגות של הרמב"ם לכל אורכה.
זה שאלת השפה הדתית. ואני רוצה להסביר פה משהו שכמובן הוא מפתח לדיונים הבאים שלנו במשנת הרמב"ם. ביהדות באופן כללי עד לרמב"ם, אסור לייצג את האל בתמונה ובפסל חזותי. אסור לייצג אותו בייצוגים פלסטיים חזותיים, אבל ייצוגים לשוניים הם מותרים. המקרא עצמו מתאר את ידו של האל וכו' וכו', כן. חרון אף. יש לנו פיוטים שחלק מהם נאמרים בבתי כנסת בשבת. עניים זמירות ושירים אהרוג, כי אליך נפשי תהרוג, שבהם בפיוט הזה אגב מתוארים הטלטלים הרטובים של האל. כן? טללי אורות ראשו נמלה, קבוצותיו רסיסי לילה. אף אומן יהודי, ולא משנה לאיזה זרם מזרמי היהדות השונים הוא יהיה שייך, אם הוא יהודי אורתודוקסי או קונסרבטיבי או רפורמי או חסיד או מתנגד, לא משנה עכשיו כל הזרמים, אף אחד מהם לא יעז לעשות פרסקו, לעשות ציור קיר, ציור תקרה של האל, כמו של מיכאל אנג'לו בקפלה סיסטינה, שבו מתוארים טלטליו הרטובים של האל. מטל הבוקר. בעצם היהדות עד לרמב"ם, באיזשהו מובן, מתירה ומאפשרת את הייצוג החזותי, הלשוני, סליחה, ואוסרת ייצוגים חזותיים של האל. אבל, ופה מגיע האבל הגדול שקשור במשנת הרמב"ם. אם אנחנו חושבים שהבעיה היא הדימוי, האיקון המנטלי של האל, אז בעצם השפה היא בעיה. כי מה שמייצר את האיקון המנטלי זה הלשון והתיאורים של האל בשפה הדתית היהודית. מה אנחנו עושים עם כל השפה הזאת? או בוא, אני אנסח את זה עכשיו בצורה יותר חריפה. המקור הכי עמוק לדבר שהוא יותר חמור מאלילות, זה שפת המקרא עצמו. שהיא הרי מזינה ומייצרת את הדימוי הפנימי של האל בראשו של המאמין. ולכן, הרמב"ם יצטרך לטפל בשאלת השפה הדתית, כמו שאף הוגה יהודי לא טיפל בה מעולם. אגב, החלק הראשון של מורה הנבוכים, מורה הנבוכים כתוב ב3 חלקים, רוב רובו של החלק הראשון מוקדש לבעיית השפה הדתית. דהיינו, לאופנים שבהם צריך להתייחס לשפה הדתית, כך שהיא לא תייצר בעיה שהיא לכאורה חמורה מהאלילות. זה בעצם, אם נרצה, השאלה הראשונה. הם שואלים אותי, תגיד, למה האיש הזה הוא מעניין? מה הוא עושה אחר? מה חדש במחשבה שלו? השאלה הראשונה שהייתי אומר, כמו שאמרנו, המרכיב הראשון שעליו הייתי מצביע, זה שינוי במושג האלילות, ההפנמה של בעיית האלילות, וההשפעה של ההפנמה של בעיית האלילות על שאלת השפה הדתית בכלל. אז זה הדבר הראשון. המרכיב השני, אנחנו אמרנו שיש 3. המרכיב השני זה בעצם מרכיב לא פחות חשוב מן הראשון. זאת הטענה שהמדיום של ההתגלות של האל הוא הטבע והסיבתיות הטבעית. אני רוצה להסביר את זה. על פי רוב, בתודעות דתיות, והנה דיברנו על יהודה הלוי, שזו דוגמה קלאסית, בתודעה דתית קלאסית, איך מבחינים את מעורבותו, את קיומו של האל בעולם, זה על ידי שבירת הסדר הטבעי. זאת אומרת, אתה אומר לעצמך ככה, אם לא היה אלוהים, הדברים היו צריכים להתנהג לפי סדר סיבתי מסוים. עכשיו, איך אתה יודע, מאיפה אתה מזהה את עקבותיו של האל בעולם? כשהסדר הסיבתי הזה נשבר, דהיינו, הרצון האלוהי מתערב לטובת האדם, הוא קורע את ים סוף, הוא עושה כל מיני דברים. זה מאוד אינטואיטיבי בשפה של המאמינים. הרבה מאמינים יגידו לך, כן, איפה חוויתי את אלוהים?
כך וכך היה צריך לקרוא וזה לא קרה, מישהו פה יתערב למעני. והזיקה שלי אל האל קשורה בשבירת הסדר הטבעי. הרמב"ם מאוד דוחה את ההשקפה הזאת. אם יש השקפה שהרמב"ם באמת, הייתי אומר, דוחה, אצל הרמב"ם אגב כל דחייה היא תמיד באפקט רטורי אדיר, הוא פולמוסי מאוד, כל דחייה היא תיעוב באיזשהו מובן. השפה שלו היא מאוד פולמית. הוא רואה בעמדה הזאת עמדה שטחית, והוא חושב שלנס לא צריך להיות שום מרכיב מהותי ביצירת התודעה הדתית. יכול להיות שיש ניסים, אבל אין להם שום חשיבות מהותית לדת. איפה מתגלה הגילוי של האל? באיזה מקומות הוא מתגלה? הוא מתגלה בסדר הטבעי עצמו. כן? משל למה הדבר דומה? הניסים זה בניין שבנו אותו בצורה מאוד גרועה. כל הזמן צריך לקרוא לקבלן, להתערב פה, להתערב שם, לתקן. הסדר הטבעי, העולם כפי שהוא, הוא הגילוי העמוק של חוכמת האל. פה, אגב, נכנסים מושגים שיהיו מאוד חשובים לדיון שלנו במורה הנבוכים. זה היחס בין חוכמה לרצון. חוכמה זה הסדר הטבעי של העולם. רצון זה ההתערבות של האלוהים בסדר הטבעי הזה, ובשביל הרמב"ם, המדיום העמוק ביותר להתנסות הדתית, לקיום הדתי, להבנה הדתית, היא הסדר הסיבתי עצמו. אגב, כל העניין הזה, כל התמונה הזאת של המרכזיות של, אם נרצה, הטבע בתפיסה הדתית, הרמב"ם יצטרך להסביר עולם שלם שבנוי על התערבות האל בעולם. בריאה, עצם יצירת העולם, שהיא אקט רצוני. התגלות. התגלות היא התערבות, לכאורה, התערבות רצונית של האל בחייו של האדם. פתאום האל מופיע ומצווה עליו. השגחה. האל גומל. תפילה היא מענה מחוץ לטבע לכאורה. לצרכיו של האדם. מענה של האל לאדם שפונה אליו. יש עולם שלם, דתי, של מושגים דתיים, לכאורה מושגי יסוד דתיים, שבנוי על רעיון התערבות האל באינרציה הטבעית, שהרמב"ם עכשיו יצטרך לפרש מחדש. בגלל ההדגשה שלו על הטבע כמדיום של ההתגלות. ולכן חלק נכבד ממורה הנבוכים יוקדש לשאלה איך אנחנו מבינים התגלות, השגחה, נס, כל הקטגוריות האלה, שהם בעצם בעומק שלהם בנויים על מושג הרצון ולא על מושג החוכמה. אבל הרמב"ם זה, אם הייתי אומר, מה הדבר השני המרכזי לתודעה הרמב"מית, לשינוי שהוא מחולל בהגות היהודית, זה בעצם המעבר של כובד המשקל מיוצא הדופן, מהניסי, מהפלאי, מהדבר ששובר את הטבע, אל הסיבתיות הטבעית עצמה, כגילוי העמוק ביותר של חוכמת האל. וכמו שאמרנו, זה יחייב קריאה ופרשנות מחדש של מרכיבים מהותיים מהמסורת היהודית, שהרמב"ם מחולל במורה הנבוכים. הדבר השלישי, דיברנו על 3 מרכיבים. המרכיב השלישי, ומרכיב מאוד מעניין, מאוד מרכזי, קיומי לעולם של הרמב"ם, זה בעצם שהרמב"ם מבטל את ההבחנה בין פנים לחוץ. אני רוצה להסביר את זה. בפעמים אנחנו אומרים, תראו, יש מה שיש במסורת היהודית, מה שקיבלנו מאבותינו, המקרא, התלמוד, המסורת הפרשנית על התלמוד. ובחוץ יש לנו פילוסופיה, מדע. וכמו שאמרנו, אחד הדברים שיאפיינו את עולם המחשבה היהודי של ימי הביניים, זה איך שני העולמות האלה עומדים אחד מול השני. ובשביל הרמב"ם, הם בעצם בעומק לא שני עולמות נפרדים.
הוא בעצם, כשמעיינים בקו המחשבה שלו, ואני צריך לדון על זה יותר לעומק, הוא מבטל את ההבחנה בין הפנים לחוץ. כי בשבילו, המדע והפילוסופיה הוא לא איזושהי אמת מקבילה שלאורה הדת צריכה להסביר את עצמה, כך או אחר, אלא שהעיסוק הפילוסופי המדעי הוא הפסגה של ההתנסות הדתית. אהבה ויראה. הרמב"ם אומר, אנחנו יודעים אגב, שלב ליבה של החוויה הדתית זה הצירוף של אהבה ויראה. הכמיהה אל האל והיראה ממנו. כשמסתכלים טוב טוב, כבר במשנה תורה של הרמב"ם, לא בחיבור הפילוסופי הטהור, מורה הנבוכים, במשנה תורה. כשהרמב"ם בחלקים הראשונים של המשנה תורה בספר המדע, בהלכה ראשונה של פרק ב' של הלכות יסודי התורה בספר המדע, הוא אומר, יש לנו חובה לאהוב את האל. הוא אומר, ואיך היא הדרך לאהבתו ויראתו? והוא מתאר, מהי הדרך לאהבת האל? הוא מתאר בעצם תהליך של הכרת העולם. כן? האדם מכיר את העולם ויראה את גדולת האל בעולם, ויתהווה תאווה גדולה לידע, לדעת, התאווה לדעת, הרצון לדעת היא אהבה. וממנה גם נגזרת היראה, כי אחרי שהאדם יודע את העולם הוא מרגיש שולי מול כל היקום. כך שהמדע, ולכן הרמב"ם אומר, ולכן אני נותן לך ראשי פרקים, והוא מכניס את המדע לתוך ההלכה. זה ספר, 4 הפרקים הראשונים של משנה תורה, זה בעצם פרקים של, נגיד ככה, סיכום קצר בעברית של המדע האריסטוטלי. אז השאלה, למה זה קשור להלכה? כי זה אינטגרלי לחובת אהבת האל, לפסגה של החיים הדתיים. הרמב"ם לא רואה במדע ובפילוסופיה כוח חיצוני שמולו הדת צריכה לתת דין וחשבון כזה או אחר, אלא הוא רואה במדע ובפילוסופיה חלק אינטגרלי של פסגת החיים הדתיים. אגב, כשלוקחים את המרכיבים האלה, כל מרכיב כזה לעצמו, הוא מחייב, אם נרצה, קריאה מחודשת של מקורות היהדות לדורותיהם. כשלוקחים אותם ביחד ואומרים, כן, איך עושים אינטגרציה של כל המרכיבים האלה לתוך העולם היהודי? הם מחייבים פירוש מחדש של מושגי היסוד של היהדות, שבעצם בעבודה של הרמב"ם, מפירוש המשנה ועד מורה הנבוכים, אגב, כולל גם איגרות. יש לרמב"ם, דיברנו על איגרת השמד. הרמב"ם כתב איגרות, יש לו מאמר, איגרת מאוד חשובה על האסטרולוגיה שהוא כותב. עם התקפה אדירה, הרמב"ם מתעב אסטרולוגיה. זה מין פסודו-מדע שמוליך את האדם שולל. באיגרות שלו, בכל הכתבים שלו, מה שהוא עושה בעצם זה ניסיון לשלב את המרכיבים האלה ללב ליבה של היהדות על ידי פירוש מחדש של המסורת היהודית. אני רוצה להגיד פירוש מחדש, וזה דבר שאנחנו מדגישים אותו לאורך כל השיעורים. המסורת של ההגות היהודית היא מסורת פרשנית. למה אנחנו מתכוונים? כל יצירה חדשה של הגות היא בעצם מחייבת קריאה מחדש של הקאנון היהודי. ואם אגב הפרשן, אנחנו לוקחים את מורה הנבוכים, מורה הנבוכים זה לא טקסט פילוסופי טהור, זה טקסט פרשני. הרמב"ם אומר לך, תראה, כל המרכיבים האלה שאני מדבר, הם בעצם גנוזים, אם נרצה, במקורות הקנוניים הקדומים של היהדות. כל המסורת היהודית בימי הביניים, גם אחריה, היא פרשנית. ויבואו המקובלים וייצרו פירוש אחר. אגב, גם הזוהר נכתב כפירוש על התורה. זה פרשני. אתה לא כותב טרקטט פילוסופי עצמאי. כי אתה רוצה להגיד שמה שאתה עושה זה חשיפה פנימית של זרמים, תת-זרמים פנימיים של המסורת. אם אתה עושה את זה טוב, אגב, לפעמים אתה קורא מורה נבוכים. אתה אומר לעצמך, אולי הוא צדק.
פה מתחיל, אם הוא נוטע בך ספק, אתה הקורא הביקורתי, שאולי הוא שמע פה משהו פנימי, זאת אומרת שהוא הצליח לא רק לייצר הגות חדשה, אלא הוא הצליח לקשר את ההגות הזאת עם מקורות הסמכות היהודיים בצורה פרשנית. ומה שנעשה בהמשך, זה בעצם נעמוד על כל אחד מהמרכיבים האלה, אחד לאחד, נפרט אותם ונראה גם מה המשמעות הפנימית שלהם וגם מה ההשלכות הפרשניות של המרכיבים האלה על המסורת היהודית.